t'enfuis. Va t'enfuis, non. Voilà, c'est qui tu as l'air là-bas, toi, là-bas. Bon, non. Non. Coucou. Hi. Non, t'as juste à non, move your hand. נועם, היום? הלו. עוד מעט בן 8 חודשים? 7 חודשים? הוא בן 8. 8 חודשים, עוד כמה ימים? נועם! לא מראה את ההתלהבות שהוא הפגין מקודם על האוכל. אבל הוא אוכל. Mmm. Mmm.